אוקיי, חזרתי, הייתה לי בעיה קטנה. הנה, אתם צריכים עץ כזה. לא משנה, נעשה את זה איך שזה. תורידו הכל, אבל לא את כל העץ. תשאירו ככה. ככה שזה יפה, אנחנו נאכל את זה עוד. אל תדאגו. אני אחזור אליכם כשאני אשים את הקרשים. אוקיי, חזרתי. הנה עשיתי את זה. אני אחר לעשות 2, 3. ומפה אתם עושים ככה. ככה אתם רואים, כמו ארמון כזה. ואחר כך פה אתם רואים בקרשים. אוקיי, אני הכי אוהב לעשות פה חור כזה. שים דלת מבחוץ. ואחר כך פה אני אעשה... לא, עוד פה צריך. שיהיה פשוט 3 שחורות. אחר כך לעשות ככה, ככה, ככה. אחר כך אתם מעלים את הגב. אתם רואים איך לעשות את הגג הזה, אחד פה ואחד בעל, לשבור את מה שמתחת. סליחה שיש לי קול כזה, אני קצת מצונן. אני יודע, זה נראה קצת מכוער, אבל כששמים את כל הדברים בפנים אז זה יוצא יפה. אל תדאגו, אני לא אתן לכם משהו מכוער. נשים פה קודם כל 2 קרפטינג טייבל, 2 תנורים, 2 קרפטינג טייבל, פה דאבל צ'סט, פה דאבל צ'סט, נמלא את כל זה בשטיחים. ועכשיו להוריד את כל זה. ועכשיו ללכת לקחת מיטה. וזה בית לשמיים כזה, יפה קטן על העץ. ככה הוא נראה. אפשר גם להוסיף לפידים, שזה הכי מתאים. ויאללה ביי, אני מקווה שזה יצא יפה. לייק וסאבסקרייב.